שלום וברכה לכולם. אנחנו נעסוק היום באחת ההתלבטויות הכי גדולות שיש לכל הורה, שאלת האיזון בחינוך הילדים. כיצד נוכל לחנך את הילד מצד אחד למשמעת, שיהיה ילד צייתן, ילד שמבין שההורים רוצים בטובתו, מתנהל על פי ההנחיות שהוא מקבל, ומצד שני שלא יגיע למצב שהוא מרגיש לחוץ, כעוס, עצבני, כי תחושה של מחנק היא תחושה שיוצרת תחושה מאוד לא טובה אצל ילדים, התוצאות הן הרסניות. יש משפט תלמודי שחז"ל אמרו, שהוא בעצם משפט מפתח שכל הורה צריך לקחת אותו ממש בבחינת נר לרגליו. בתלמוד כתוב שבחינוך ילדים לעולם תהא שמאל דוחה וימין מקרבת. ימין זו היד החזקה, כך בדרך כלל, שמאל היד החלשה. לימדו אותנו חכמים שבחינוך ילדים צריך גם קירוב, והקירוב צריך שיהיה בעוצמה, הימין היא זו שמקרבת, אבל ילד גם צריך לדעת שיש מעצורים, מה שנותן לו לפעמים תחושה אפילו שדוחים אותי, דוחים את הרצונות שלי. השילוב הזה בין הקירוב בעוצמה לבין המעצורים ששמים לילד, כשהמסר הוא לא שדוחים אותך, לא שאתה לא אהוב, לא שאתה לא רצוי, אלא את המעשה הזה לא נכון לעשות. כאן לא כדאי להתנהל בצורה כזו. כשהילד גדל עם שפע של חום ואהבה וגישה טובה, הוא יודע שבאמת הוריו יעשו הכל כדי שהוא יהיה מאושר. הם חפצים בטובתו, אבל יש גבולות. לא כל דבר שעולה בדעתך אתה אמור לעשות, אתה לא מורשה לעשות כל דבר. יש תוצאות, יש השלכה לכל מעשה. האיזון הזה בין שמאל דוחה לבין ימין מקרבת, בונה ילד בריא בנפשו. כי ילד מפונק יותר מדי, שכל מה שהוא מבקש מיד מתבצע. ויש הורים שיכולים לאפשר לילד כל מה שהוא מבקש, כל מה שהוא רוצה לרכוש, כל מה שהוא רוצה שיהיה לו, טיולים, ביגוד, ריהוט, משחקים, כל דבר שרק עולה בדעתו הוא יכול לבקש, וההורים יכולים לאפשר לו הכל. אף פעם לא שומע סירוב, שזה לא, אף פעם הוא לא שומע הוראה, אף פעם לא שמע מגבלה. ילד כזה גדל עם פינוק יתר, וכשהוא יוצא לחיים, אין לו כלים להתמודד עם שום מצב. כל קושי בחיים יכול ממש להפיל אותו לחלוטין, כי הוא לא יתרגל להתמודד. מגיל קטן, כל מילה שהוא רק מוציא מהפה מיד מתבצעת, ההורים מפנקים אותו בלי גבולות. הוא לא יוכל להסתדר בחיים. אין לו כלים להתמודד עם קשיים. מצד שני, ילד ששומע רק סירובים, רק נזיפות, קל וחומר ילד מוכה, גם הוא ילד חסר ביטחון עצמי, הוא יוצא לחיים, אין לו כלים להתמודד עם שום מצב. כלומר, ילד מפונק וילד מוכה, שניהם עלולים להגיע למצב נורא במהלך החיים. אבל כשיש את השילוב בין שמאל דוחה, כלומר, גבולות, גדרים, הנחיות, הערות היכן שצריך, צריך לדעת גם איך לבקר, איך למתוח ביקורת, נושא לשיחה בפני עצמה. אבל הרבה חום, הרבה אהבה, הרבה מסרים שאתה ילד רצוי, שכל כך מעריכים אותך, שמחים בך, המצב הזה מביא את הילד שיגדל ילד בריא בנפשו, ילד מאוזן, ילד שהוא לא סובל מתדמית עצמית לקויה, יש לו ביטחון עצמי, ומצד שני הוא גם לא ילד שרודה באחרים, שמרגיש את עצמו שהוא אמור לנהל לאחרים את החיים. יש לו את הגבולות, יש לו את ההתחשבות. השאלה הגדולה של ההורים היא בעצם היכן נדע, מתי לתת, היכן לעצור. ילד מבקש, ואני יכול לתת לו. יש לי אפשרות לרכוש את מה שהוא ביקש. האם לרכוש או לא לרכוש? הוא מבקש לצאת לטיול מסוים. יקר, בידינו לאפשר לו. לאפשר או לא לאפשר. כיצד נדע היכן הגבול? הגבול של חום ואהבה, ומכאן והלאה זה כבר פינוק, או דבר שהוא לא טוב, לא ראוי לעשות, עלול להביא את הילד למצב שהוא לא ידע להתנהל במהלך החיים. היכן הגבולות? נקריא כאן את לשונו של הרב שמשון רפאל הירש. תן לילדך והרשה לו כל מה שבידך לתת ולהרשות לו, ובתנאי שהדבר לא יסכן את טובתו הגופנית והמוסרית.
המשפט הזה של הרב שמשון רפאל הירש, הוא כתב את דבריו בספר יסודות החינוך, נצטט תכף עוד כמה משפטים מדבריו, והקראתי כעת מתוך הספר המדריך המלא, המדריך המלא לחינוך ילדים, יש ספר אחר לנישואים, זה בחינוך ילדים, עם הכללים כיצד להגיע לאיזון נכון. נחזור שוב על המשפט שאומר הרב הירש, ונראה עד כמה הורה שיאמץ את היסוד הזה לחייו, יקבל כלי נפלא להתנהלות עם ילד. אומר הרב הירש כך, תן לילדך והרשה לו כל מה שבידך לתת ולהרשות לו, זה החלק הראשון של המשפט שלו, כלומר, נקודת המוצא, ילד בא ומבקש, ובידינו לתת לו, נקודת המוצא צריכה להיות, כן, למה לא? תהנה, תשמח, אם הייתי רוצה לעצמי, לא הייתי דואג לי לדברים שיעשו לי טוב, זה עושה לך טוב, עד רבה, אתן לך, אעניק לך, אקנה לך, תהיה מאושר, אם בידי לתת, אני אתן. אבל אומר הרב הירש, לפני שאנחנו אומרים את התשובה כן, צריכים לבדוק לעצמנו ולבחון את הבקשה. ובתנאי שהדבר לא יסכן את טובתו הגופנית והמוסרית. אומר הרב הירש, לפני שאנחנו מסכימים לילד, צריכים לשאול את עצמנו. אם אני מאשר לילד את הבקשה, האם הדבר עלול לסכן את טובתו הגופנית? אז התשובה תהיה שלא. אם זה מצב שעלול להזיק לבריאותו של הילד, לסכן אותו כי הוא רוצה לצאת למקומות שיש שם סכנה באותם טיולים, התשובה תהיה שלא. או טובתו המוסרית. אם מדובר בבקשה שעלולה לסכן את טובתו המוסרית, התשובה תהיה סירוב של ההורים. התשובה תהיה שלא. ההורים קצת חוששים לסרב. אולי הוא יישבר, אולי הוא יתרחק. החשש הזה מוצדק רק אם משתמשים בשמאל דוחה בלבד. אבל אם יש את הימין מקרבת, כלומר הילד יודע שההורים תמיד יעשו הכל כדי שיהיה לי טוב. הם באמת אוהבים אותי. הם מרשים לי כל מה שרק אפשר להרשות. ואם הם סרבו, זה אומר שיש סיבה לסירוב. גם אם עכשיו הוא לא מבין למה, ולדעתו זה בסדר. ההורים צריכים לעמוד על סירובם ולומר שזה לא, כי זה לא בריא. למה? כי יש כאן מאכלים, יש כאן תזונה שהיא לא טובה, יש כאן מקום מסוכן שלא טוב שתהיה שם. או את טובתו המוסרית. זה לא חינוכי, זה לא ערכי, זה יכול לפגום במידות הטובות שלך, זה יכול לפגום במוסריות, ביראת שמיים. כשהילד גדל בצורה כזאת, שיש את האיזון הזה, לא רק שהמעצורים והסירובים לא יזיקו לו, אלא אדרבה, הם יועילו לו, הם יבנו אותו. הם יעניקו לו כלים להתמודד. אבל דווקא משום כך, כותב הרב הירש בהמשך, אל תרשה דבר שאחר כך יהיה עליך לאוסרו, ואל תאסור דבר שאחר כך יהיה עליך להתירו. ואולם, אם ציווית, עליך לעמוד על מילוי מצוותך בכל תוקף. ואם סירבת, עליך לעמוד על סירובך למרות כל ההפצרות והלחץ מצד הילד. אומר הרב הירש, צריך לדעת כלל. למילה של ההורה יש משקל גדול. אם הרגלנו את הילד שהוא שמע סירוב, אבל לאחר שהוא לחץ על ההורים, הם חזרו בהם. למה? כי אין להם סבלנות לשמוע את התלונות שלו ואת הריתונים שלו. מה הרגלנו את הילד? הבאנו אותו למצב שהוא מבין שעם לחץ אני יכול להשיג מה שאני רוצה. אף על פי שההורים מבינים שזה לא טוב, הרי בהתחלה הם אמרו לו שהם מסרבים כי זה לא בריא, כי זה לא חינוכי, זה לא ערכי. אבל הפעלתי עליהם לחץ, נדנדתי להם, בסוף הסכימו. הוא מקבל מזה תובנה שבעתיד על כל סירוב אני צריך להפעיל כמה שיותר לחץ עד שהם יישברו. לכן אומר הרב הירש, אם ההורה סירב, צריך לעמוד על הסירוב. לא בגלל חוסר נוחות שלנו, נתקפל. מקרים נדירים שבאמת רואים שטעינו, כי לא היה לנו מספיק מידע וכעת קיבלנו מידע חדש, אז אפשר לומר לילד, קודם סירבתי כי הבנתי שאתה יוצא לטיול בלי מלווה מבוגר, כעת הבנתי שאתם לא רק חברים, אלא גם המורה מצטרף, אז אני מאשר. אז הילד קלט שבעצם הייתה סיבה לסירוב, וכעת כשההורים חזרו בהם, יש בעצם סיבה. מדוע בעצם הם חזרו בהם?
כי הדבר נועד לטובתו, אבל הכל בחשיבה, הכל באיזון. ילד שגדל בצורה כזו, עם הרבה חום, הרבה אהבה, הרבה מילים טובות, שבחים וגדרים, הוא מצליח. וכאן חשוב להדגיש שחום ואהבה לילד זה לא לקנות לו מתנות יקרות. יש הורים שאין להם זמן לילדים, הם אנשי עסקים, והכסף זורם שם, אבל כדי שהכסף יזרום הם עסוקים סביב העסק 24 שעות. מדי פעם יש להם נקיפות מצפון כלפי הילדים, קונים להם מתנות יוקרתיות, וכשהילד גדל הוא לא מרגיש שום קשר רגשי להורים, והם לא מבינים למה. מדוע בגיל ההתבגרות הוא לא פתוח איתם? כי חום ואהבה לילד זה לא לספק לו את הפרס הגדול, את הטרקטורון שאין לאף ילד בשכונה, את הבובה שהילדה מקבלת שהיא הולכת ושרה והיא בגודל יותר גדול מהילדה עצמה. לא זה מעביר מסר של חום ואהבה לילדים, אלא האוזן הקשבת, החיוך, המסרים של האהבה, הביטויים, ההתעניינות, לא חטטנות, התעניינות, שמעניקה לילד הרגשה אני אהוב, אני רצוי, שבחים ומחמאות על כל דבר טוב שהוא עושה. צריך לדעת כלל, ילד שבגיל הרך מקבל מחיאות כפיים, מילים טובות, מחמאות ושבחים על כל הדברים הטובים שהוא עושה, מקבל ביטחון עצמי, הביטחון העצמי הזה ילווה אותו כל החיים. גם אם בעתיד הוא יתחתן עם אדם שלא יודע להחמיא, אישה שתתחתן עם בעל שלא יודע להחמיא, או בעל עם אישה שלא יודעת להחמיא, כשהאדם הזה יעשה מעשה טוב, הוא ישמע ברקע את המחיאות כפיים של האימא בזמן שהוא היה ילד. הם ילוו אותו לכל החיים. למה? כי הוא גדל שכשאני עושה טוב, מעריכים, משבחים, הכלים האלה מעניקים לו שמחת חיים. ואז מרוויחים שגם אם קרה שההורים טעו פעם באנישה, בהתנהלות שהיא לא נכונה כלפי הילד, הוא לא ייפצע, כי הוא גדל בתוך אמבטיה של חום ואהבה, אז גם אם יש טעויות, הפצעים יתרפאו מהר, כי יש לו את הכלים, יש לו את הכוחות שילוו אותו לכל החיים. נסיים בפסוק שמופיע אצל משה רבנו, והוא נותן לנו הבנה במנהיגות, כל הורה הוא סוג של מנהיג כלפי הילדים, כיצד להתנהל. בתורה כתוב כך, האלוקים מתגלה למשה רבנו בסנה, והוא שולח אותו למצרים שיוציא את עם ישראל. והוא אומר לו, אתן לך אות, וזה האות שתעשה, כדי שיאמינו בך שאתה שליח. אני מצטט את לשון הפסוק בתורה, מה זה בידך? שואל אותו האלוקים. ויומר מתה, ויומר השליחהו ארצה, וישליחהו ארצה, ויהי לנחש. וינוס משה מפניו. ויומר החזק בזנבו, ככה הקדוש ברוך הוא אומר לו, תחזיק בזנבו של הנחש, החזיק בזנבו, ויחזור למטה בכפו. חזר להיות מקל ביד. מדוע אלוקים נתן לו דווקא את האות עם מקל ונחש? אצל בורא עולם יש המון אפשרויות, מדוע הוא בחר דווקא בזה? ודאי שיש כאן מסר שמסתתר מאחורי הדברים. אלוקים אומר למשה, אני שולח אותך כעת להנהיג את עם ישראל. אתה הולך להיות נשיא, מלך. מה זה בידך? איזו שיטה אתה מתכוון לנקוט בידך כלפיהם? אתה תלך איתם ביד קשה או ביד רכה? ויומר מתה. מה פירוש? אם אני הולך להיות מנהיג, אני לוקח מקל ואתן על הראש למי שלא ישמע לי. אני הולך להתנהל ביד קשה. ויומר השליחהו ארצה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה לא הדרך. מנהיג שהולך רק ביד קשה, כמו שעשה רחבעם בנו של שלמה, כל העם יתמרד. הדרך היא לא נכונה, כך גם בחינוך ילדים. אם הולכים הילד ביד קשה, הוא מתמרד בסופו של דבר. הרב וולבה פעם אמר, ילד דומה לקפיץ, ככל שדורכים אותו יותר, לוחצים אותו יותר, כך ברגע שהוא ישתחרר, הוא יתרחק יותר, יעוף יותר לגובה. ללכת ביד קשה, רק בצורה כזו, אתה תזיק, אתה תהרוס, השליחהו ארצה. משה משליך את המקל, והיא לנחש. אומר לו אלוקים, אתה רואה מה יוצא מזה? אם מתנהלים בצורה כזו, רק נחשים יכולים לצאת. אתה תזיק לעם. וינוס משה מפניו. אומר משה, אם זה כל כך גרוע, אני הולך לצד השני. אני אהיה קיצוני. אהיה תמיד רך עם כולם, ואף פעם לא אדרוש שום דבר. אומר לו אלוקים, מחזק בזנבו.
גם אל תהיה קיצוני לצד האחר. בזנב, בקצה, קצת כן תחזיק. ואז חזר להיות מקל בידו, אומר לאלוקים, אתה רואה, כשאתה תהיה מאוזן, אתה תהיה עם סמכות נכונה, העם ישמע לך, אתה לא צריך ללכת איתם ביד קשה. תלך בשיטה מאוזנת וכך תצליח. וזה הסוד בחינוך ילדים, שככל שנשקיע בהם יותר, ככל שלא נפעל מתוך הרגש, התפרצות כזו, בא לי אז אני אומר, בא לי אני מגיב, אני מסרב, אלא את הסירובים צריך לשמור למקומות שבאמת חייבים לסרב. ילד ששומע תמיד סירובים, גם על מה שאפשר להסכים, אין להורים סבלנות, מסרבים. כשאחר כך מגיעים למצב שצריך לסרב באמת, אין לילד כוחות לשמוע את הסירוב הזה. אין לו סבלנות, הוא כבר עייף מרוב סירובים. אבל אם הוא יודע, ההורים נותנים לי תמיד, יהפכו אותי למאושר, יעשו כל מה שבידם כדי שיהיה לי טוב. ואם הם סרבו, יש לכך סיבה, הילד גדל בריא ומאוזן. ויהי רצון שנזכה כולנו לרוות נחת מכל יוצאי חלצנו.